סוף כל סוף שר לו. 70 שנה חיכיתי לך, שר לו. ברמנו, היינו חברים. מאז אקסודוס. אקסודוס. אתם ילדים, לא? היינו ילדים, כן. הוא לא, רק אני הייתי ילד. כבר 70 שנה שאריה איתמר מחפש אחרי דוד שרל ברונשטיין, שדמות הגיבור שלו ליוותה אותו לאורך כל חייו. לפני כמה חודשים ליווינו אותם במפגש מרגש בביתו של דוד בגבעתיים, אך הפעם האחרונה שהם נפגשו הייתה ביום הגורלי שבו ספינת אקסודוס המפורסמת נכבשה על ידי הבריטים לפני 70 שנה. דוד היה עולה צעיר מתוניסיה שהגיע לצרפת וחיכה לעלייה שלו לארץ ישראל. ואריה, שהיה רק בן 9 ונולד באודסה, הספיק לעבור כבר את כל תלאות המלחמה, לאבד את אביו שנהרג, להגיע בסופה למחנה הכורים בגרמניה, ומשם אל חופי צרפת על אוניית האקסודוס. אני ראיתי אונייה ענקית, זה היה מחזה מרעיש, מחזה מדהים. התחלנו לעלות על האונייה, ועומדים סביבנו ילדים. וכולם שרים בעברית. הייתה אווירה כל כך מחשמלת. רגע לפני שהאונייה הגיעה לישראל, התחיל הקרב עם הבריטים. דוד והקבוצה שלו הצטרפו לשורות הפלמ"ח ונלחמו על הספינה, וכשהקרב נגמר, אריה ודוד נפגשו. הביאו אותו אלינו המפקדים, שני מפקדים של הפלמ"ח. אמרו לנו, אתם מחביאים אותו אצלכם, הוא יהיה בן דוד של אמא, כי הבריטים מחפשים אחריו ורוצים לשפוט אותו ולכלוא אותו. נלחם קשה בבריטים והחטיף להם כנראה הרבה מכות, הם גם ירו בו, והוא היה פצוע. זרקנו עליהם קופסאות, שימורים והכל, והם ירו עליי ונפצעתי. הקרב היה מאוד קשה. חשבתי שהאונייה טובעת וזהו, סוף. באוניית הגירוש, צפיפות, חום אימים. אוכל כמעט לא, ביסקוויטים רקובים, כי הבריטים לא רצו לתת לנו לאכול. ופתאום מופיע בחור שנלחם בבריטים, אני הייתי בן 8.5, כל הלוחמים היו גיבורים. הוא גם גיבור, אבל הוא גם בן אדם, הוא מנסה להצחיק אותי ואת אחותי. הוא עשה צלליות על הקירות של האונייה, וזה מאוד מצא חן בינינו, ואנחנו באמת צחקנו ונהנינו, ואימא שלי טיפלה בו מאוד יפה, היא חבשה לו את הפצעים, אבל לא יכולנו לדבר איתו. אנחנו דיברנו רוסית, והוא ידע צרפתית וערבית. עד שיום אחד הבחור מתיישב והתחיל לשיר לעצמו בשפה שאנחנו לא הכרנו. פתאום אמא שלי קופצת ומתחילה לדבר איתו עוד פעם בשפה שאנחנו לא הכרנו. הבחור שר לו קצת שירים לדינו. אמא שלי, היא דיברה ספרדית, וזה דומה, וככה תקשרה. 4,000 מניצולי השואה שכמעט הגיעו לחופי ישראל על הספינה לא הרשו להיכנס לארץ ונשלחו בחזרה על ידי הבריטים לאירופה. אריה ודוד, אחרי ששהו ביחד מספר שבועות, הופרדו לספינות שונות, וזו הייתה פעם האחרונה שהם התראו. הימים הנעימים בספינה הכבושה שעברו ביחד עם הלוחם הצעיר נחרטו בזיכרונו של אריה, ומאז הוא מחפש אותו. מאז שהגעתי לארץ אני מחפש אותו ומחפש אותו, וניסיתי כל מיני דרכים עד שנפל לידי לאחרונה ההזדמנות או הנס שהצלחתי למצוא אותו. אחרי שנים של חיפוש וזיכרון שהולך ונעלם, אריה אפילו כתב ספר ובו הוא מספר על דמותו של דוד, בתקווה שמישהו יקרא אותו ויצליח לחבר ביניהם. לאחרונה הזדמן לו לדבר עם בת של 2 מנוסעי הספינה, ששמע על הסיפור מעורר. אמרתי לה, אני כבר מחפש 70 שנה בן אדם, אני אפילו לא יודע מה השם שלו, שהוא היה במשפחה והוא שישע אותי ואת אחותי. אז היא אומרת לי, אתה יודע מה? נדמה לי שאני יודעת על מי אתה מדבר. הוא חי, קוראים לו שרלו,
אני אתן לך את הטלפון של הבן שלו, עופר, תדבר איתו. על פרק המלחמה בחיים שלו, אריה שעבד כל השנים כגיאולוג, לא מרבה בפרטים. אך שוב, בעיניים של ילד, הוא בוחר לזכור רק את ההרפתקה, את המרחבים שרק שעבר ממדינה למדינה, את הספינה הגדולה והלוחם שחור השיער ששימח אותו, רק לכמה רגעים. אני באמת שמח שמצאתי אותו, אחרי כל כך הרבה שנים של חיפושים. אני מאוד שמח. אני לא זוכר את התקופות, אבל טוב לראות אותו. אנחנו נשכח כל החיים שלנו, מה עשינו. קודם כל, מה אתה עשית? אני הייתי ילד. גם מה היום אתה אתה עשית? ילד.